אהלן, שלום חברים, חייב לשתף אתכם במשהו. מזמור קופטט למנצח לדוד, מזמור אלוהי תהילתי אל תחרש. פה דוד מבקש מבורא עולם שיגן עליו, כפי רשע ופי מרמה אליי פתחו, דיברו אליו לא יפה. אז דוד אומר לאלוהים, שלח אליו שטן ויפקד אליו רשע ושטן יעמוד על ימינו. זאת אומרת על ימינו, שבמקום שיסנגר אליו וכתריג אליו, שבמקום הסנגוריה הוא יקבל קטגוריה. בישפטו אצל רשע ושאתה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שופט, אתה מחליט בין סנגוריה לקטגוריה, אתה תיתן תוקף לקטגור, לשטן, ותפילתו תהיה לחטא. תפילתו תהיה לחטא, לזבל, יהיו ימיו מועטים, בקודתו יקח אחר, הלאה. אל יהיה משה חסד ולא יהיה חונן לאטומיו, אל יהיה לו משה חסד, לא יהיה לו מי שיעזור, לא יהיה אחריתו להחריד, בדור אחר ימח שמם, ימח שמם זה ימח זכרם, כן? יזכר עוון אבותיו אל אדוני וחטאת עמו, אל תמח, זאת אומרת, תזכור לו גם את ה... תצרף לזה גם את כל הבעיות התרשתיות שלו. יהיו נגד אדוני תמיד ויחרט מארץ זכרם, ואו, ויחרט מארץ זכרם. זאת אומרת, יש משהו שנקרא ארץ, סליחה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ימינו, ויש משהו שנקרא ארץ, ויש בתוכה משהו שנקרא זכר או זכר. זאת אומרת, ארץ זה לשון נקבה, זכר זה לשון זכר. איפה עוד רואים את זה? שמור וזכור. יש משהו שנקרא שמור ויש משהו שנקרא זכור. יש משהו שנקרא זיכרון, שזה לשון זכר. לכן דרך החשיבה זכרית זה דרך היגיון שהוא מתבסס על שלב שלב, כן? ודרך חשיבה של אישה, כתוב שאישה דעתם קלה, זה לא אומר שאין להם שכל חס ושלום, זה אומר שפשוט היא בקלות עזבת את המחשבה הקודמת ועוברת למחשבה הבאה ללא קשר. ואיש, בגלל שהוא בחינת זיכרון, הוא תופס את המחשבה האקדמית חזק, ורק אחרי זה הוא בנה עליה השלב הבא. זה ההבדל בין שמור לזכור. והזיכרון הזה שהוא בתוך הארץ, איפה עוד רואים את זה? דעות הקדומות, אנשים פעם חשבו שאיפה שגדלת הפטריה, שם נפלו הגיבורים. ופטריה זה עבר מין של גיבור, זאת אומרת עבר זכרי. ואיפה עוד ראינו משהו דומה? יש גם דעות קדומות שאמרות שאיפה שנפלות הברקים על האדמה שם גדלות הפטריות, והם מסבירים את זה ככה שזה מלחמה בשמיים, שנפלים בעצם, נפל איזשהו מלאך, יכול להיות כוונה בנפילים, מה שכתובים בתורה. וגם עד היום אנחנו מברכים מעשה בראשית, אם אנחנו רואים ברק יהודי דתי, יברך על זה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, ברא מעשה בראשית. זאת אומרת, גם אצלנו ביהדות פטריות קשורות לבריאה וקשורות למעשה אלוהים על ידי הברקים. וראינו גם שזיכרון שנמצא בתוך הארץ, זאת אומרת, יש איזושהי מערכת, כמו במחשב יש את החלק שהוא אחראי, את הכרטיס זיכרון, ויש סוג של חיווט כזה בתוך העולם שלנו שהוא מהווה אינטרנט קדום, אינטרנט אפילו לא ביולוגי, לפני ביולוגי, ששם נכתבים כל הזה, כל המעשים וכל גם אנשים, כל המעשים של החל ממעשה בראשית עד עצם היום הזה וגם הלאה, אולי עד אחרית הימים. וגם אנשים עם כל הרישום שלהם, כמו יש תיק רפואי אצל כל אחד בקופת חולים, ככה יש בתוך הרשת הזאת כל הפרטים של כולנו, גם כל המעשים וכל הדיבורים. בכל סנטימטר קרקע שאנחנו דרכים יש כמעט קילומטר אחד של שורשים של פטריות, שהם קולטים מאיתנו אינפורמציה על ידי דופק וכל מיני דרכים שלא ידועים לנו, הם קולטים את האנרגיות אפילו ומסרים הלאה. הם מהווים רשת חוטית וגם אלחוטית, כי הן קשורות לעולמות העליונות, עולמות העליינים, ששם לא שייך חיות,
אז דוד אומר, דוד המלך, יחרט מארץ זכרם. זאת אומרת, בארץ יש משהו ששומר את הזכר של אותו רשע, שדוד מבקש למחוק את הזכר הזה, שלא יהיה לו המשכיות, שהוא לא יתגלה עוד פעם בדמות האדם, שהוא לא יוולד עוד פעם, שלא יהיה לו רינקרנציה, שלא יבוא בגלגול אותו רשע שעזבן את דוד. אז הוא אומר, מבקש מאלוהים, מחוק גם מהקלאוד הזה, מהענן הזה, הזיכרון הזה, תמחוק אותו גם משם בבקשה. לא רוצה לראות אותו עוד פעם. אז זה פשוט מאמר שרציתי ככה להשתתף אתכם, שהבנתי עוד איזה משהו חשוב, ו... גם זה שהם חשבו שפטריה זה בעצם אבר מין זכרי שגדל באותו מקום שנפל גיבור כלשהו, זאת אומרת, מי שיוכל את הפטריה, הוא יוכל חלק מאותו הגיבור. ואמרנו, הפטריה היא שומרת את כל הסיפור מתוך DNA של אותו אדם שנפל, ואיפה אנחנו הולכים, מי יאכל אותנו בתכלס שלב מעבר בין חי למת, זה מה הפטריה? היא אוכלת את החומר מת, את החומר מת, והיא מאפשרת כבר לגלגל, להסתובב הלאה, לצמוח צמחייה, ואנחנו אוכלים צמחים, וכן, גן עדן. איפה צמח גן עדן? איפה שכבר עבדה הפטריה, וכל המעשים האלו נרשמים בספר זיכרון, שהוא נמצא בתוך הארץ. טוב, הרבה חומר למחשבה, נחשוב על זה בהמשך. שבת שלום.